היי לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. טוב, פעם ראשונה שאני מעלה לכם סרטון בסוף שבוע, והיום זה סרטון סופר שימושי כי אני הולכת להראות לכם איך מכינים חלות ועוגות שמרים מבצק אחד. הבצק הוא בצק שאני וליאן הכנו בבייק אוף לפני 5 שנים, ומאז אני מכינה רק אותו. ועכשיו טיפ חשוב, לבצק אני משתמשת בקמח לחם. יש אותו בכל סופר, אפשר למצוא אותו על המדפים. אני משתמשת בו בעצם כי יש בו תוספת של גלוטן, שזה מה שגורם לבצק שלי להיות הרבה יותר אוורירי. כמובן שאפשר להשתמש גם בקמח רגיל, לבן, זה בסדר גמור. זה פשוט מאוד מאוד מוסיף. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר אני שמה כוס מים, חצי כוס סוכר ו-50 גרם שמרים טריים או 2 כפות שמרים יבשים. אני מערבבת ונותנת לזה לנוע 5 דקות. לאחר 5 דקות אני מוסיפה קילו קמח לחם, 3 ביצים ומתחילה בעצם ללוש את הבצק. מוסיפה עוד 3/4 כוס של מים לבצק וממשיכה ללוש 8 דקות לפחות. לאחר 8 דקות אני מוסיפה 100 מיל שמן שזה חצי כוס וממשיכה ללוש 8 דקות נוספות. לאחר מכן שמה כף מלח ועוד 2 דקות לישה. אז בסך הכל כדאי ללוש את הבצק בין 15 דקות ל-20 דקות. כך תדעו שהבצק מוכן, לוקחים חתיכה קטנה ומותחים אותה. ברגע שהבצק נמתח ונהיה שקוף זה אומר שהוא מוכן לעבודה, ואם הוא נקרא זה אומר שצריך ללוש אותו עוד טיפה. משמנים את קערת המיקסר ונותנים לבצק לנוח ולטפוח 45 דקות לפחות עד שהוא מכפיל את הנפח. נוריד לבצק את האוויר ונתחיל בחלה הראשונה. יש לי 5 כדורים של 90 גרם כל כדור, ומכל כדור יוצרת רצועה. שימו לב שאני לא מפעילה הרבה לחץ במרכז, אני רוצה שהאמצע יהיה לי יותר שמנמן והקצוות יותר דקים. מתחילים בצורה, אני לוקחת את הרצועה הראשונה ומעבירה 1 לפני הסוף. את הרצועה האחרונה אני מעבירה למרכז. ואת הרצועות האלה אני מלפפת אחת בשנייה. חוזרת שוב על הפעולה, הראשון כמעט לפני הסוף, האחרון למרכז, וסוויץ'. זה רק נראה קשה, תסתכלו כמה פעמים ותראו שאתם קולטים את הקטע. נמשיך ככה עד סוף החלה. נסובב אותה 15 סיבוב, נפתח בעזרת הידיים, ובסוף נהדק את הקצוות. אני יוצרת צורה כזאת מגניבה ומעבירה את החלה למגש האפייה. ניתן לה לתפוח 45 דקות, נבריש בחלמון ונוסיף מלא סומסום, איך אני אוהבת. נעביר לתנור שחומם ל-180 מעלות כחצי שעה עד שהיא שחומה ויפה. ועכשיו לצורה הקלה, אני לוקחת 2 רצועות ומניחה אחת על השנייה ויוצרת איקסים, פשוט איקס ואיקס, חלת האיקסים, ככה אני קוראת לה. סופר סופר פשוטה ותוך שנייה יש לכם חלה, פשוט מהממת, אני מהדקת את הקצוות ומכניסה אותם פנימה וזהו, לתנור. ולעוגת שמרים אני משתמשת ב-400 גרם בצק שנותר, מרדדת ומורחת נוטלה. מוסיפה שוקולד מריר, שוקולד לבן ומגלגלת את הבצק. אני אוהבת להכניס את הבצק למקפיא ל-20 דקות להתייצבות, שיהיה לי נוח ליצור צורה, אבל זה לגמרי לא חובה. ככה בצק נראה לאחר 20 דקות. אני חותכת באמצע עם סכין, מניחה את הרצועות אחת על השנייה ויוצרת צורה של בורג, הכי פשוט בעולם. לא לשכוח להדק את הקצוות. ואני מניחה בתוך תבנית אינגליש קייק, אפשר גם חד פעמית, נותנת לבצק לתפוח, מכניסה אותו לתנור, ותדאם! קבלו איזה חלות מושלמות, עוגת שמרים מושלמת, ואני אראה לכם גם מבפנים. וואי וואי וואי, איזה בצק! קלטו כמה הוא רך ונעים. לא לשכוח שהמתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע. טוב, תגידו, יש דברים כאלה? וגם עוגת שמרים, זהו, אני לא עומדת בפיתוי. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותנחשו בתגובות מי מגיע להתארח אצלי בסרטון הבא. מי שעוקב אחריי באינסטגרם יכול לנחש, היא חברה ממש טובה שלי. וזהו, ונעבור למבחן הטעימה.